לפני חודשיים פגש אותי סוער בשבס בבית הכנסת ברובע היהודי בירושלים. אומר לי, תגיד לי, אתה כועס עלינו? אמרתי לו, חס וחלילה, מה פתאום? המטרה שלי היא טובה, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, אנחנו רוצים לעשות את אותו דבר. זה אומר, לא, אתה מציק לנו יותר מדי, הייתה שיחה לא רשמית. אמרתי לו, חס וחלילה, הנה אני עכשיו אומר לך, אני באמת מעריך, אני לא מהשפה ולחוץ, מעריך את העבודה שלכם, עבודת קודש, עבודה קשה מאוד, עבודה סיזיפית. ואז הוא סיפר לי סיפור. כשהוא היה סוער בכלא איילון, הגיע הרב עובדיה לביקור בבית הסוהר, והוא ניגש לרב עובדיה יוסף ואמר לו, הרב, יש לי שאלה. כשאני מתפלל מנחה בבית הכלא, הבנתי ששונו התקנות וכרגע לסוערים אסור להתפלל, אני יכול להתפלל עם האסירים? הם עבריינים, הם מצטרפים למניין. הרב הרים את הראש ואמר לו, תקשיב, כשאתה הולך לבית הכנסת, אין לך מושג אם המתפללים שם צדיקים, בינוניים, רשעים, חזקה על כולם שהם אנשים טובים. תדע לך אבל שבבית הסוהר, כולם חזרו בתשובה. כולם התחרטו, כולם צדיקים. תתפלל איתם. וזו הסתכלות שרואה האדם. תודה. תודה רבה. היועצת המשפטית, בבקשה, גברתי.